לאורך שני קווים טקטוניים מאוד משמעותיים בנגב. קו הריף בטור, שזה הקו הזה שהולך כאן, מגיע כמעט עד הערבה. הקו השני זה קו המסור שעליו עבד אמיר אייל. דרך אגב, כרגע בנחל חדב. אנחנו נרד במורד נחל חדב ונתחיל לטפס, לראות תופעות לאורך העתק הזה. אז אנחנו בעצם נראה את העבודות שלנו, זה בעצם הדבר העיקרי שאנחנו נראה פה. יורדים בתצורת גרופית עד שמתחילים לראות שכבות רכות יותר. איך קראת לו, גידי? כן. הצור, פת הצור. הצור התחתון. אנחנו עכשיו מסתכלים על החתך שבעצם בכיוון הנכון, צפון מערב, דרום מזרח. יפה. עכשיו רואים, נכון? לא, מסתכלים על אמיר כל אחד. עכשיו רואים. אני אסתיר אותך. אל תסתכלו עליו. אנחנו עכשיו נמצאים בנקודה הזאת, כאן. שבה אנחנו רואים את היחידה הזאת, שעכשיו כבר אפשר לקרוא לה בשם, כי כבר כתוב כאן, עדשה הביוקלסטית. אני ראיתי את זה לפני חודש, שבונים שם מים? לא. לגובה, סלטו ימינה, סלטו שמאלה, סלטו מורטלי לאחור. לא, כבר בירושלים, 1940 ומשהו. גם בן גוריון לא. לא, שולמן. טוב.
וואו, לא פספס. יש פה צור, יש פה ניר, יש פה... יש לערבה כמה פרקטיסים באזור הזה. אחד מהם הזכרתי אתמול שלא ראינו אותו, אבל ראיתי לכם איפה הוא נמצא, באזור עמודי החשמל שם, על ראשי הגבעות. אם היינו עושים את זה עם קוורץ, היינו מקבלים מכה באצבע או משהו. קלצי. ברור. זה לא בריכוז טוב. זה מי שתייה, זה מי שתייה. מעלה החתך הוא משמאל לימין. אז אנחנו רואים את חביון, עין יורקעם, צפית, אבנון, תמר, הצוק הכי גדול באמצע, המשונן. זה תמר. אז עכשיו כל מה שמתחת תמר, חביון, עין יורקעם, צפית, אבנון, את פצעי אורה ואת פרומן באמצע, ואחר כך אנחנו רואים שוב את החלק העליון של פצעי אורה החרסיתי, הרך, ואחר כך אנחנו רואים את גרופית, את הדיפ סלופ של בסיס גרופית, ואחר כך אנחנו רואים את הנחל חוצה את גרופית, ואז אנחנו רואים את גרופית שוב בא מצד שני, זה בעצם סימקלינה שרואים שוב את גרופית בא מצד שני, ואחר כך שוב רואים את המורד של החתך מהצד השני. זה המנוחה, זה הגרופית וזה הגרופית, ופה הוואדי עובר. ממש רואים קצת מהגרופית מצד שמאל של הסינקלינה, וקצת מהצד השני של הסינקלינה. זה אומר, כן, אנחנו יודעים. לא? תמיסות שזרמו בתוך תווך מסיבי. ואחר כך קומטו. לא קומטו, הם זרמו לתוך הסדקים, אתה רואה? תמיד הם יורדים בסדקים.
המדע התקדם ככה שאפשר לתארך תלציט כזה בעזרת כמה ppm'ים של אורניום שנמצאים בו. וגם מוודאים בקתודולומינסנציה שהחומר מגובש ונותנים לנו, מקבלים גרף של גיל שבדרך כלל האחוז שגיאה הוא עד 5%. כלומר, אפשר מיליון או משהו כזה, זה נחשב לגיל טוב. ידוע, הוא גם צלם חובב, והרבה מהתמונות שיש פה בסיור הזה זה תמונות של העמי. אז יש עכשיו חותמת שהוא יכול לשים בכל מקום שהוא רוצה, גם על יד התמונות וגם לא על יד התמונות. זה גיל לניצן, זה גש, אני לא יודע מה להגיד. ראיתי את היין. אני לא יודעת מה להגיד שעשית לי, זה בסדר. אתה חלפת על פני... הייתי באירוע הזה של גילי. והוא פשוט חוויה שולחן ערוך מתחת לשיטה, סוף המסלול, והוא פשוט עבר לידו, כאילו הוא לא שם לב בכלל. אתה לא צריך ויזה. אתה לא צריך ויזה, אבל מבחינת המצרים אתה גם לא אמור להגיע. אתה לא אמור להיות שם. אנחנו יודעים שפה הרבה גשם לא יורד, אז מילוי ישיר מאותו מקום אין הרבה, אבל חלק מהמילוי הוא לאו דווקא מאיפה שיורד, אלא מהזרימות. אתם יודעים, יש ערוץ, נחל שזורם, אז שם יש מילוי חוזר, אז חלק מזה מגיע לשש, עדיין יש ויכוח האם יש תרומה מהאקוויפרים העמוקים שמגיע, עולה כלפי מעלה למשש.
האיוקן התיכון, או משהו ככה באמצע האיוקן, לקראת סוף האיוקן, בשיא הסינקלינה. אנחנו רואים מצד צפון מערב שלנו את המצלעות של המשש שיורדות. מצד מערב שלהם נמצא המישר, בסדר? הציר של קבר, הציר של קבר הוא עובר, של קבר עמוק, הוא עובר ככה, והוא נוחת ממש בגלל נקודה של חצרה. אז אם נעבור אותם אחד אחד, אז זה הריף בטור, ואיפשהו יש איזו תחושה שפה קורה משהו. אני לא יודע, זה גיאומטריה, כלום, לא חשוב. לא יודע, זה קשורים אחד לשני, אבל הם מתנקזים למקום הזה. רואים פה את שתי הקבעות האלה של מילוך המשש. ואז את רואה פה כבר שאריות, הרי משאר כאלה, זה כבר איוקן. זה ררי פתקיה ואיוקן, אלה כבר איוקן. לא, מנחם, מור ניצה, אנחנו שם. חדש, לפי המדינה. קודם כל אנחנו רואים אי התאמה של הפוספורית של הקונגלומרט הזה, פסאודו-קונגלומרט. אחר כך אנחנו רואים את היתד הזאת, אנחנו ממש רואים בעין את היתד של התקיע שהולכת ונעלמת ונגמרת לגמרי שם למעלה, ואנחנו רואים קצת במדרון פה ואנחנו רואים את האיוקן מונח ישר על המשש. כלומר חסר לנו כאן קודם כל התקיע שאנחנו רואים אותו פה ממש מול העיניים, וחסר לנו ררי ולא... התברר שלמנהרה הזה נקרא ג'רוסית, ג'רוסית, כתב, נטרו ג'רוסית, שזה נתרן ברזל סולפן. זה מנהרה שהוא, אין לו הרבה ערך, אין לו שום ערך. אנחנו נמצאים עכשיו בנקודה הזאת בדיוק, אנחנו רואים את הירידה לתוך הסינקלינה של הר מסע, הסינקלינה של הר מסע, חבורת עובדת אופקית, כאן יש את יחידת האי התאמה הזאת שבבסיס חבורת עובדת, כאן יש את האי התאמה שבגג המשש, וכאן בחלק העמוק ביותר יש את הררי בעבה הזה שדיברתי עליו קודם, וזה עולה לצד השני וראינו את זה גם מלמעלה, בדיוק את המבנה הזה. מה הוא אומר? אתם רואים את הדרגה של פרומן? כן, כן, כן. זה הדרגה של... הצל הקרוב והצל הרחוק, ואתה רואה את הפצלים שמתחתיו. כן, אוקיי. המשש נגמר במנוקף כזה, מתחת המשש מנוחה. ומי זה יעבור? ואז אני לוקח לוח קרטון, ואני עושה בו זיג שמאלי, ומזיז את המנואלה לטק ימני, לאט לאט, ויש מלמעלה מצלמה שמצלמת את זה, ואני מסובב ומסובב ומסובב, ואני מקבל בפינה הזאת כאן העתק ובפינה יהיה העתק. מצלם, אני רואה את זה לרפי, הוא אומר לי, תשמע, זה מצוין, אמר, בוא נעשה אותך, אמר לו, מה שמצליח לא עושים אותו. ככה, עכשיו תראו, יש פה עניין מאוד מסובך, כשמנסים להסתכל איזה העתק זה. אז אפשר להגיד שזה העתק שהצד הזה יהיה רק לצד הזה, אז זה בסדר. עכשיו במישור העתק אז הוא עובר ככה, אפשר להגיד שזה שבר נורמלי. אם לכיפה הוא משתמש מקומות
לא, זה הכל קלצית, זה צעיר. זאת אומרת... אפילו עוד למטה. נחשבי בסרטון. כן, זה היה שלם. שכבת או? זה מפעל תערובת, מכון תערובת. מיד מאחוריו רואים פרצה בהרי אדום. כן. וזה ואדי פידן שבו נמצא פינן ומרביצי הנחושת. ומעל זה רואים הר שיש לו צלע בהירה וצלע מוצלת. עכשיו יושב, מתחת למצוק הזה יושב הכפר דנה. והשבר של ואדי דנה הוא ההמשך של תמת. אז אנחנו פה יורדים מנוחה מישור העתק, חצי הכיפה במבנה הזה. ואז חצי כיפה הזאת היא פרובלמטית, כי תחשבו שזאת אונייה, היא מתנגשת בבלוק של המנוחה משש, אין שם יותר העתק, זאת אומרת, המנוחה שלם לגמרי, כאילו הייתה פה, אמרו לה חצי כיפה תעצרי, אין שם העתק. כשהולכים פה אז מוצאים, הוא ממשיך העתק עוד כמה מאות מטרים, וזה עצוב גם לפה עומד. אין סיכוי ש... אני יכולה? אני יכולה. היה. השחזור... מתאים כאלה בסדר, אבל אתה יודע, לא הכל אפשר לזרוק על הקלפים. לא, אני על הפלסטיות, לא רק... הגוש הזה הוא נטוי לכיוון הזה ככה, הוא היה למעלה, הוא היה בשכבות, תראו את החבורת עבדת, פה תראו את חבורת עבדת שם, הוא היה למעלה, הוא נשבר, יש מקומות שזה 40 מטר שהוא פשוט ירד למטה והוא נטוי. פה אנחנו רואים את החול, אבן חול, שמונחת על גבי חברת עבדת, לפעמים היא מעורבבת בטוף, בתוך אבן החול הזאת מצא מורנו ורבנו צבי גרפונקל, הוא מצא חלוקים שיוצור יבוא נורא קטנים. סיפור
אבל אי אפשר לספר אותו כי מהחושך של אחת הגבעות פה יש תנור של סיגים, של נחושת. אני עמדתי פה והייתי בטוח שאני רואה את הדייג חוצה בדירות את כביש הערבה. כן, ודיברנו שיש פה... ירד, אולי תצא את הירח. רגע, אני רציתי את השקטים יהודית? אבא בקי. יואו, באמת אגב, וואו, וואו. אני רוצה לברך, תודיעו לנו הרבה טיעונים כאלה. אנחנו חברה מיוחדת, אנשים מיוחדים, וכיף לנו להיות ביחד, ושבאמת... גידי, לא עוד 40 שנים. למה לא? עברה גם עליי ברבי, אמרה. אפשר שנה הבאה. רגע, זה היה הראשון, עכשיו ראשון כזה. יאללה, מה הסיפור? רגע, איך עברו לך שניים? אבל הוא גם אהב לטייל ולהדריך, ובכל השנים האחרונות. אותו שוק הרב אמר בנחל מקורות הם נפגשים ונשפכים יחד למקורות. שם אנחנו נעצור עצירה ראשונה, עצירה שנייה כמה מאות מטרים צפונה לשם, ואז נלך קצת ברגל. שמאוד מקורם במשנה, שניהם מדברים על דברים שהם מעבירים מים, אני לא זוכר בדיוק מה כל אחד, זה לא אש בורן, אני תמיד חשבתי שזה היה איזה גיאולוג גרמני שהסתובב כאן במאה ה-19, לא, זו מילה מהמשנה. וקרקשת זה לא רק צינור, זה גם מעי, נדמה לי אפילו מעי גס. מצאנו מחליף לאיטלמן. אוקיי, בוא נפתח. חלוקים לא ממש חלוקים. טוב, אלפוש, בוא יפה. אמיר, לאיזה כיוון? שם? מילה על מה שהם כתבו. ומזה נהיה כמובן בגג של חצבה. ואחר כך אנשים קראו וקראו לזה גג. זה באמת נראה כמו גג. אבל זה לא קונגלומרט הזה. זה קונגלומרט הבסיס של תצורת העבודה. גם לא.
גם לא, זה קונגלומרט. מה בסיס ומה גג בערבה זה חלק מהדיון היום. לא סגור. אוקיי. אנחנו הולכים לחפש משהו שנכנס לזה. צורת מזר. צורת מזר, זה מזכיר לך עמוס? נקרא לזה עובר. עובר. לא, אני כבר אומר לכם, אנחנו נראה היום 4 מחשופים של תצורת מזר. לדעתי, בכל מחשוף היא נראית קצת אחרת. ואנחנו ננסה להבין למה זה. מזר ברצף היא היום, שוב אני מקדים קצת למאוחר, היום היא כבר פרט בתוך תצורת ערבה. כן, אני מצא את זה עוד קודם, אני מצא את זה לפניי. ביחסי אצבוע עם קונגלומרט הערבה, מצא את זה בנחל גוב. אני לא זכור לי אמוניה בקרי מכל המחשופים האלה, אני לא מצאתי פה אמוניה בקרי. לא, ברור, סתם. הסיברידאיס ליטורליס כן, יכול לחיות גם במים מתוקים ומליחים. בקיצור, הוא באמת... יש לנו כאן טופוגרפיה קדומה שבתוך תצורת משק נוצרה איזושהי תעלה גדולה או לא יודע אם היא תעלה, ולתוך זה נכנסים המשקעים האגמיים ומעל זה נכסי הקונגלומרט. אנחנו פשוט נראה גם יחסים אחרים. שעבד כאן הבחין בזה, זאת אומרת, אמיר אידלמן ציין את זה אצלו בעבודה ואני ציינתי את זה אצלי ויואב אבני אחר כך בא והוסיף. יש כאן מחשופים קטנים של קונגלומרט שהוא גבוה מעל כל הקונגלומרטים שעכשיו נראה. ולמשל, אתם רואים את הגבעות האפורות כמה? מעל המצוק, כמה יש קונגלומרט ערבה. הצטברו מספיק עדויות שמוכיחות שהפרן זרם דרך כאן. שזה בעצם האפיק של הפרן הקדום, שרק אחרי ערבה, מה שאנחנו כאן קוראים עדיין מזר, רק אחרי זה למעשה הפרן התנתק והלך מזרחה ישירות. זה מקום נהדר להתרשם מהרוחב של הנקרות. אנחנו עדיין בחבורת עובדת, ואנחנו מתחילים לטפס, נשש, מנוחה. אגב, אני מיפיתי את זה כגרופית, עמיחי לא הסכים להכניס את זה כגרופית, הוא אמר אין דבר כזה דרורים שיב כגרופית, אז זה נצר, זה מופה כנצר. הוא לא דק, הוא עובד מאוד טוב. אנחנו רואים את הגג שלו כאן. לא, השכבות דקות, סליחה. טוב, אנחנו נשים עוד קצת בכיוון המרזבה ובמעלה המרזבה. המחשוף הזה במפה הפוטוגרולוגית של יער מוכר כתקיע. צדק. צ'יל, ארגנטינה, קולומביה. בסדר, יאללה, נחזור חשבתי שאני בא עם אנשים רציניים. מה זה? טעות נורא. אני לא אספיק לך כזה להגיד. אותה ממש בשכבה מחוברת עוד לקיר, והגלונים, אם הם גלוני חוף, אז זה אומר שהפרצה הזאת שדרכה נחל נמיה מתחבר לנחל מרזבה, אולי לא הייתה, ואולי זה היה קצה, אז חשבנו קצה המפרץ, היום זה קצה האגם. לא מצאנו מחשופים של מזר מערבה מכאן. שהוא עלה על הצלם אותנו ביד. זה גם רגולה, יש לה איזשהו ציר צפון דרום. מה שראית אתמול זה שברים מלווים כיפה, לא כיפות מלווים. לא יודעת, הוא אומר שאנחנו רואים את השונה. תודה רבה. קרטון חברי הזה שראינו קודם. מה בולט פה כמובן? הכמויות הרבה יותר גדולות של חול. כולל שכוב צולב. רואים פה שכוב צולב. זרימה מערבה. נכון? בסיסי. גם פה יש למטה. לא, אבל זה מהוואדי. לא, אבל אתם תמצאו פה גם, יש מצב שתמצאו פה גם שכבות קונגלומרט.
ככה זה באמת יפה, את יודעת. לכאן, נכון? ככה ככה, פנימה, כן. ככה. בסדר, צפון דרום. זה. ככה אובי. אמיר, אבל משהו גם צריך לסגור, רק טקטוניקה כדי לסגור את האגמים. לא יודעים איפה זה. לא רואים. נכון. קודם כל צריך שהשיפועים יתמתנו. וכדי לפרוץ את זה צריך שבקצה התעלה כשיושב חבר אדום ואבני חול ורודות או זה, יושבים על גדת תעלה ומעליהם קונגלומרט. הקונגלומרט נופל לתוך התעלה. זה מה שאתם רואים פה. נראה לי זה, הוא היה לא, אנחנו בודקים אותנו. נצר וקצת שבטה. וזה בעצם היובל, פה הוא אמנם מפותל, אבל הוא רובו ישר, אתם תראו אותו מלך לאורכו ישר 5 קילומטר, גם כמעט ישר, לאורכו יש את החצאי כיפות, תכף נראה, והוא, שמו בערבית היה ג'בל מונשר. עם הצדקותים, ואחרי זה נצר. אני אגיד על זה רק מילה, אני לא חושב שיש טעם יותר ויכוח לזה. אני כבר עשיתי את העבודה אחרי אמיר. אמיר קרא לה... רואים דוגמה לזה בצילום האחרון. מה זה? שיניים. אמר לי, יש לכם שם לזה, כאילו יש מושג, זה מוגדר. זה שם של כריש. בבית.